בסוף עמוד ענן, בפעם הקודם, בהחלט הייתה לנו תחושה, הייתה לי תחושה שאנשים מבינים שהניסיון הצבאי או הניסיון לפתור את הדבר הזה בכוח הוא מוביל, הוא מוביל לשום מקום, ואני מעריך שזה פחות או יותר גם מה שיהיה עכשיו. זאת אומרת, אנשים, בסך הכל הציבור הוא לא טיפש, הוא רואה שאנחנו הולכים מסבב לסבב, הטווחים בין הסבבים רק מתקצרים, ואנשים מחכים לאיזשהו הוצאה, לאיזשהו פתרון, ואין פה פתרון. נכון, אנחנו סובלים מטילים ואנחנו סובלים מקסמים אבל אני חייבת לזכור שיש שם אנשים בדיוק כמוני ואנשים שלמזלי וגם מהווה קושי מסוים עבורי אני מכירה אותם. תראה, יש ארגון שאנחנו חברים בו שקוראים לו קול אחר, שהוא ארגון של אנשים מכל עוטף עזה שמנסים לייצר קול אחר ולעבוד במשותף עם אנשים בצד השני של הרצועה. מעבר לזה... איך אתם מתקשרים? אימיילים, קצת טלפונים. יש לי חברה טובה בעזה, יש לי כמה, אבל יש לי חברה אחת מאוד טובה, שאנחנו, יש לנו אס-אמסים במשך כל היום. שמעתי שנפל בנתיב העשרה, את בסדר? שמעתי את האווירונים בשמיים ואת ההליקופטרים, את בסדר? וככה זה ממשיך כל היום. אני גם מדברת איתה הרבה פעמים, שולחים אחת לשנייה חיבוקים, ואני כל הזמן זוכרת שלה אין מקלט. ושאלתי אותה יום אחד, מה איתך? איפה את ב... כשקורה דבר כזה, אני רצה למקלט, מה את עושה? אז היא אומרת, אנחנו נכנסים, מתקבצים ביחד במקום שנראה לנו הכי בטוח, עם הרבה פחות, הכי פחות חלונות, לא בקרבת חלונות, ומחכים, וממש כמעט רואים את המוות בעיניים. אתם רוצים להשיג שלום באמצעות מלחמה? תעשו מלחמה אמיתית, אל תעשו מבצעים. אתם רוצים לעשות שלום באמצעות שלום? תעשו שלום. אל תעשו, אתם לא עושים לא את זה ולא את זה. אני מצביע על חולשתם של כל ממשלות ישראל. אני לא קיצוני, אני לא רוצה שאף ילד ימות בעזה. מעבר לכל אחר, יש כאן הרבה, לא מעט אנשים, בטח בקיבוצים שצמודים לרצועה, שהדעות הפוליטיות שלהם הם מאוד שמאל, גם אם זה לא מאורגן באופן ישיר. מפלגת העבודה ומרץ זכו כאן ליותר מ-50% מהקולות. אני חושבת שהרבה מאלה שאתה שומע את ההתלהמות של, של המלחמה, זה אנשים שמצליחים לא לראות שם פרצופים, לראות שם רק את משגרי הטילים. ואז הם מדברים כמו שהם מדברים. אם כמוני הם היו מכירים אנשים שם, אני חושבת שההתלהמות הייתה קצת פחותה. אם מדינת ישראל תחסל את החמאס לחלוטין, כגוף פוליטי, כגוף שיכול לשלוט בשטח, עם מי נדבר? אנחנו צריכים לרוץ אחרי כל עפיפון, אחרי כל תיירה, אחרי כל ילד שמתרוצץ עם כלע ועם אבן ברצועת עזה. לישראל יש אינטרס מובהק שיהיה עם מי לדבר בעזה, נקודה. אני בהחלט חושבת שיש לנו יריב מאוד אכזר ומאוד קשה, אבל אנחנו צריכים להביא אותו למצב שהוא יבין שכדאי לו, שיהיה לו הרבה יותר טוב אם הוא יחשוב אחרת. בעזה יש בני אדם, פה יש בני אדם, אנחנו לא הולכים לשום מקום והם לא הולכים לשום מקום. הפתרון לטווח ארוך והפתרון לייבש את הביצה הזאת זה רק לדבר, רק לשוחח.